חזר אלינו. צהריים טובים לכם, שלום לכולם, בשנה טובה. אנחנו שוב בסלון של טבורית, עם נושאים שמעניינים את הנשים בהיריון, את הריוניות, בחודשים קצת יותר מתקדמים. זה הזמן לתייג את כל החברות שלכם, שאתן חושבות שזה יכול לעניין אותן. אנחנו כמובן נענה על שאלות גם במהלך הסרטון, אבל גם בימים שלאחר מכן. היום אנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, שזה נושא של ביטוחי בריאות למשפחה. נמצא איתנו מומחה בתחום ביטוחי הבריאות והסיעוד, טד בר. מה נשמע טד? יופי, שנה טובה. אז אוקיי, התינוק נולד, בוא תגיד לי קצת, ספר לנו מה אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות, האם לפני, האם אחרי, מתי, איזה פוליסות בריאות חשובות, מה כבר מבוטח, מה כבר לא מבוטח, תעשה לנו קצת סדר. אני חושב שקודם כל שנה טובה לכולם, ואני חושב שבאמת הדבר החשוב ביותר זה קודם כל לקבל מידע. אנשים פשוט לא יודעים. אני בענף הזה 36 שנה, ונתקל בהרבה מאוד שאלות בתחום הזה של ביטוחי בריאות, ומה לעשות, במיוחד בנושא של הרך הילוד, הוא נולד, כל כך הרבה דברים יש מסביב, וצריך לקנות כל כך הרבה דברים, ולדאוג לכל כך הרבה דברים, אז לפעמים, הנושא של הביטוח פשוט נדחק לפינה. ואנשים מתייחסים לזה כעוד איזה מטלה מסוימת, שיש במתישהו אנחנו נטפל בזה. אני חושב שאחד הדברים החשובים אולי לצאת מהשיחה הזאת, ולהגיד לא, את הדבר הזה לא לדחוק לפינה, כי לפעמים הדבר הזה של ביטוח, ביטוח לילד, במיוחד לילד שרק אתה מולד, הוא חשוב מאוד. כי אני אומר, ובאמת אנחנו מטפלים בהרבה תביעות, ואני אומר שכשהכל בסדר, אז לא צריך לעשות שום דבר. אבל כשחס וחלילה קורה משהו, ולו איזה משהו קטן שמשתבש, אז פתאום זה משנה את כל סדרי החיים. וכל אורח חיים של משפחה, ובוודאי שזה כרוך לפעמים גם בהוצאות כספיות מאוד כבדות. אז אני אנסה לסכם, זאת אומרת, להיכנס לזה באמת ברזולוציות הבסיסיות ביותר, ולהגיד, קודם כל, מה צריך? הדבר הראשון שעושים. ברגע שמשתחררים בית חולים, יש דוח שנקרא דוח שחרור ילוד, ואת הדוח הזה חשוב לשמור מכל משמר, כי זה בעצם הבסיס לכל ביטוח הטבעי. זה אנחנו... מה שנקרא אפגר, כן? כן, כדי להתחיל ביטוח, אנחנו צריכים דוח שחרור ילוד, בעצם זה הדבר הראשון והבסיסי שאנחנו צריכים להכניס ילד קטן או עולה לביטוח, והדבר הבסיסי שצריך לעשות זה ביטוח בריאות. Okay. כן? ביטוח בריאות, מה זאת אומרת? זה ביטוח שכולל את כל הטיפולים הרפואיים הפרטיים, כולל ניתוחים וכולל מחליפי ניתוח וכולל השתלה חס וחלילה אם צריך. אחד הדברים החשובים ביותר זה גם תרופות, תרופות שלא בסל הבריאות, ואנשים שואלים אותי, אוקיי, אז מה ההבדל בין תרופות של בסל הבריאות ותרופות שלא בסל הבריאות? אז כשמו כן הוא, תרופות שהן בסל הבריאות ממומנות על ידי משרד הבריאות ולפי חוק הבריאות הממלכתי, ותרופות שלא בסל הבריאות לא ממומנות. ומה לעשות שלפעמים אנחנו מדברים על תרופות בעלות של 30, 40, 50 אלף שקל לחודש, מישהו צריך לממן את זה. ולפעמים מופיעים מודעות בעיתונים, דרושים חצי מיליון שקל להצלת חיים או דברים כאלה, ואני חושב שאת הגידור סיכון הזה חייבים לבצע, וחייבים לבצע בגיל צעיר עד כמה שאפשר. זה דבר אחד. דבר שני, זה כל הנושא של טיפולים מיוחדים לילדים, ובנושא של טיפולים מיוחדים לילדים, אנחנו, במה אנחנו מטפלים בשוטף ביום יום, במיוחד בכל הדבר הזה של חשבוניות וקבלות, של נשים, במיוחד, כן, בדרך כלל מטפלות בעניינים האלה במיליה המשפחתית. ואנחנו מדברים על בעיות של קשב וריכוז, ובעיות פסיכולוגיות, אני מדבר על גילאים קצת יותר מבוגרים, כי לדבר הזה ניתן להיכנס משישה חודשים, שנה ומעלה, כן? יש ביטוחים אגב שניתן להיכנס משלוש שנה ומעלה, כמו ביטוח סודי, אני אגע בזה יותר מאוחר. כל מה שקשור להתפתחות הילד, להפרעות שינה, לייעוצים ספציפיים בנושא הזה של ילד והתפתחותו בשנים הראשונות שלו. והדבר הזה, אני בכלל, אני אומר, כל מי שמכניס ילד לביטוח בריאות, חשוב מאוד שהדבר הזה של חבילת הכיסויים הזו לילד עם ייעוצים של מומחים וכו' תהיה בפנים. אוקיי, okay, באמת יש אחת השאלות שעכשיו שואלים, היי, נושא מעניין מאוד, אני רוצה לדעת האם חשוב להכניס את התינוק החדש
כמוטב בכל מיני פוליסות שכבר קיימות במשפחה. זאת אומרת, זה מישהי שכבר יש לה ילדים, וכבר יש לה פוליסת בריאות. ילד לא יכול להיות מוטב עד גיל 18, ובמקרה נגיד של ביטוח חיים, אז מה שאני מציע לעשות, אם זה ממש ממש חשוב להכניס את הילד בתור מוטב, הוא להכניס, אם אנחנו מדברים על בני זוג, אז להכניס, נגיד, חס וחלילה במקרה של מוות בן הזוג, הוא המוטב, ובמקרה מותם המוקדם של שני בני הזוג, ימונה אפוטרופוס עד שהילד מגיע לגיל 18. אוקיי? אוקיי. ילד לא יכול לקבל כסף בגיל 3. אוקיי. אוקיי. בכלל, בנושא של, ביטוח, ביטוח חיים, נגיד, אין טעם גם לעשות ביטוח חיים לילדים, ביטוח, אבל יש טעם גדול מאוד לעשות ביטוח מחלות קשות. אז אולי ננסה להיכנס לזה בצורה יותר סיסטמטית ונדבר ביטוח ביטוח. אוקיי, כן. אוקיי. אז מה יש לנו באמת? בוא נעשה יש ביטוח. אוקיי. אנחנו דיברנו על ביטוח בריאות. ביטוח בריאות ניתן להיכנס מיד. מה שאנחנו צריכים זה טופס שחרור ילוד. אנחנו צריכים למלא הצהרה מלאה. את ההצהרה הזאת ממלאים ההורים. כן? עם הטופס שחרור ילוד. ומבקשים לרכוש ביטוח בריאות. אני תמיד לילדים קטנים אוכל ביטוח בריאות מלא, שכולל גם תרופות שלא בסל, גם הרחבה לתרופות, כולל בדיקות גנטיות, גם חבילת כיסוי לילד, שכולל את כל הטיפולים האלה שדיברתי עליהם, עם הרופאים המומחים ורופאי התפתחות וכל מה שקשור לזה, וכמובן נושא של השתלות, ונושא של מחליפי ניתוח, וכל מה שקשור למיליה הזה, כדי שחס וחליל הילד יזדקק לאיזושהי עזרה רפואית בשנים הראשונות, ויקבל את הטיפול הטוב ביותר. שהשיקול הכספי לא יהיה כנעים ללכת לרופא הזה, כי הוא לוקח 1,000 שקל לרופא הזה, כשהוא לוקח 2,000, תלך לרופא הכי טוב. כן. תקופת ההכשרה המינימלית שקיימת? בדרך כלל זה 3 חודשים. בדרך כלל זה 3 חודשים. למשל, בביטוח מחלות קשות... אולי צריך להסביר מה זה תקופת הכשרה? אוקיי. אז יש... שני מינוחים שאולי נדבר עליהם בביטוח, אחד זה תקופת הכשרה ואחד זה תקופת המתנה. תקופת הכשרה אומר, כמה זמן עובר מהיום שחתמנו על הפוליסה והתקבלנו לביטוח, עד שהביטוח נכנס לתוקף. זאת אומרת, עד שחברת הביטוח תשלם את מה שכתוב בפוליסה. זאת תקופת הכשרה. תקופת המתנה אומר, כמה זמן חולף מהיום שקרה אירוע ביטוח, עד שחברת הביטוח לפי תנאי הפוליסה מחויבת לשלם. אז אם ביטחתי את הילד מרגע היוולדו, למעשה בפועל אני אוכל להפעיל את הפוליסה עם תקופת הכשרה מינימלית של 3 חודשים. בדרך כלל 3 חודשים, כן, בדרך כלל 3 חודשים. יש למשל מקרים, נגיד, האמא רוצה לבטח את עצמה בביטוח רפואי, אוקיי? האמא רוצה לבטח את עצמה בביטוח רפואי, אם זה אישה צעירה, אני בדרך כלל מכניס וכולל בתוך הביטוח הזה גם חבילת הריון, כולל כל בדיקות הריון באופן פרטי, ואפשרות ללכת לייעוצים פרטיים וכל מה שקשור לזה, ואז תקופת ההמתנה, ההכשרה היא שנה. היא שנה, זאת אומרת... כל מה שקורה לילד עד גיל שנה... לא ילד, האימא. לאימא. זאת אומרת שהאימא לא יכולה להשתמש בכל החבילה הזאת של ההריון, משנה מיום שהתחילה את הביטוח. אני אעבור לביטוח הבא. אוקיי? Okay, ביטוח כן. לא דיברנו, נעבור לביטוח הבא שזה ביטוח מחלות קשות. מה זה ביטוח מחלות קשות? כשמו כן הוא, הוא מבטח סכום כספי מוגדר מראש, במקרה של גילוי מחלה קשה. במחלה קשה אני לא מדבר על מזלת או שפעת, אני מדבר על סרטן לא עלינו, או אי ספיקת כבד, אי ספיקת כליות. בעיות נוירולוגיות קשות, ולצערנו גם זה קורה, וגם לפעמים קורה בגילים הצעירים. ניתן לי להיכנס לביטוח הזה, כשאני מדבר על ילודים, על תינוקות שנולדו לאחר חצי שנה. זאת אומרת, גיל הכניסה הוא שנה, אבל מבחינת חברת הביטוח, הגיל האקטוארי נחשב חצי שנה לפני ואחרי, זאת אומרת, ילד בן חצי שנה מבחינה ביטוחית כבר שנה. אז ניתן להכניס אותו לפיתוח, זאת אומרת לאחר 6 חודשים. ולפעמים כשאנחנו מדברים על ביטוחי בריאות, אז ההורים פתאום נזכרים אחרי, אני יודע, 4-5 חודשים, ואז הם פונים אליי, אומרים, תשמע, אוי, שכחנו, יש לנו ילד חדש בבית, לא דעתך צריך לבטח, ואם זה פחות או יותר בתקופה הזאת של 5 חודשים, חצי שנה, אז אני עושה את הביטוח בריאות,
ביחד עם הביטוח מחלות קשות. סתם לסבר את האוזן, כן, ביטוח בריאות עלותו הממוצעת לביטוח בריאות כולל לילד סדר גודל של 60 שקל, כולל כל הביטוחים מסביב של רופאים מומחים. ביטוח מחלות קשות עולה סדר גודל של 7 שקלים לילד לכל 100 אלף שקל לביטוח, ניתן כיום לבטח עד 600 אלף שקל, זאת אומרת אנחנו מדברים על סדר גודל של 40-50 שקל, זאת אומרת חבילה כוללת של בסביבות 100 שקל לחודש לילד, כוללת גם 600 אלף שקל ביטוח מחלות קשות, וגם ביטוח רפואי מלא, כולל תרופות, כולל הרחבה לתרופות, וכולל כל מה שאמרת. אוקיי? ותקופת ההכשרה, כמו שדיברנו, היא חצי שנה, זאת אומרת, אנחנו יכולים להיכנס לביטוח הזה לאחר חצי שנה. אוקיי. אני חושבת שאחד הדברים שמעניינים אנשים, זה כל עניין של כפל ביטוחים. כן. איך הם מבררים? איך אני בודקת? מה כבר? אני חושבת שיש לאנשים נטייה לחשוב שסל זה המסיטי פלטינום. שנייה, אולי באמת נעשה את זה סיסטמטי, ואחרי זה אני אתייחס לשאלה שלך, ונעשה סיסטמטי כי דיברנו על ביטוח בריאות, דיברנו על ביטוח מחלות קשות, הביטוח השלישי שאני רוצה לדבר עליו הוא ביטוח סעודי, שלתפיסתי הוא אחד הביטוחים החשובים ביותר, אני כתבתי את הספר על ביטוח סעודי בישראל, אני השתמש בנתונים, אגב, כשכתבתי את הספר ניסיתי לקבל נתונים ביטוח לאומי, ולא נתנו לי, וקופת החולים שומרים את הנתונים לעצמם, אני בסופו של דבר לקחתי את הנתונים מאיגוד האקטוארים האמריקאי, שפשוט נתן לי את הנתונים, כי הטבלות התמותה בחוף המזרחי בארצות הברית, הן פחות או יותר דומות למה שקורה אצלנו בארץ, ומזה הסקתי, ופחות או יותר אנחנו מדברים על מספרים, די דומים. אז קודם כל אני אגע במה זה ביטוח סעודי. כן? ביטוח סעודי אומר שאם אדם לא יכול לתפקד, חברת הביטוח משלמת פיצוי חודשי לפי מה שנקוב בפוליסה. עכשיו אנשים אומרים, למה אנחנו צריכים ביטוח סעודי? יש לנו ביטוח סעודי של קופת חולים. שני דברים. דבר ראשון, הביטוח הסעודי לא מנוהל בקופות החולים, אלא מנוהל בחברות הביטוח, שלקופות החולים יש הסכמים איתם, ותכף אני אסביר למה זה כל כך חשוב להבין את הדבר הזה. ודבר שני, הביטוח הזה מכסה 5 שנים. זאת אומרת, חברות הביטוח שמבטחות את קופות החולים מכסות 5 שנים, וזהו, ונגמר אחרי 5 שנים. אז ב5 שנים האלה, הם מחלקים את זה בין טיפול בבית וטיפול במוסד. שטיפול בבית, אגב, כל מה שאני אומר כרגע, אפליקטיבי לא רק לגבי ילדים, גם לגבי מבוגרים. כן? טיפול בבית הם משלמים 5,000 שקל, וטיפול במוסד 10,000. עכשיו, אם יש מישהו שמקשיב ורואה כרגע את השידור הזה, ויש לו מישהו במשפחה בטיפול סעודי, יודע שזה לא מספיק, לא ה-5,000 בבית מספיק, וגם זה לא מספיק, 10,000 במוסד לא מספיק. כי גם מוסד הכי רעוע ונחות מבחינת הטיפול בבני ברק לא יקבל מישהו ב-10,000 שקל לחודש, כי היום הממוצע זה סדר גודל של 16,000-17,000 שקל לחודש. וגם טיפול בבית, לא ניתן לתחזק בן אדם בבית ב-5,000 שקל, לא יעזור. אז מישהו צריך לשלם את ההפרש. אז מה שאני מציע בנושא הזה הוא לעשות השלמה קטנה יחסית ב5 שנים הראשונות. כי יש את הבסיס שמשולם דרך חברות הביטוח בקשר עם קופות החולים, ולאחר 5 שנים להגדיל את זה. עכשיו, למה אני אומר שזה כל כך חשוב לילדים? כי בגילאים, ככל שמתבגרים, העלות של ביטוח סעודי עולה, ועולה אקספוננציאלית. זאת אומרת, אם לילד בן 3 נגיד, לקנות 10,000 שקל, סדר גודל של 100 שקל, כן? אז בגילאים 50... אז בגילאי 50 זה כבר יכול להיות 800 שקל. אז אני אומר, אם אפשר לקנות עכשיו, ככל שמתבגרים, גם מצב הבריאות מתחיל אפס להתערער, וחברות הביטוח לא כל כך אוהבות לקבל בביטוח הספציפי הזה אנשים חולים, והם דוחות על ימין ועל שמאל, אנשים שרוצים להיכנס לביטוח סעודי. אגב, לתפיסתי, תוך כמה שנים לא יהיה יותר ביטוח סעודי, טרופי, הם יפסיקו למכור את זה. כמו שהם הפסיקו למכור את הביטוחים הסעודיים הקולקטיביים הקבוצתיים, ואולי יש כאלה מאזינים או צופים שרואים אותנו
ופתאום אומר, אה נכון, היה לי, הייתי בהתאחדות, בלבית, וביטלו לנו, ובהתאחדות המורים, ביטלו לנו את הביטוח הסעודי הקולקטיבי. אגב, אני כבר ב-2009, כשכתבתי את הספר, עליתי על הבמה בכנס באלה, לפני אלפי סוכנים, אמרתי, חבר'ה, העולם הזה נגמר. נגמר. מה שהיה, לא יהיה עוד. היה לנו ביטוח סעודי עד עכשיו, יבטלו אותו. מאיפה אני יודע? כי שלוש מחברות הביטוח הגדולות ביותר בארצות הברית, כבר ב-2009 הפסיקו למכור ביטוח סעודי. אמרו, זה ריסקי מדי. עכשיו, האמריקאים לא מטומטמים, ומה שהאמריקאים מבינים, לוקח 5 שנים, 10 שנים, יבינו גם בארץ, אז התחילו עם הביטוחים הקולקטיביים, הקבוצתיים, וביטלו אותם. אין יותר ביטוחים קבוצתיים בענף הסעוד, נגמר. התחזית שלי, שגם ביטוחים פרטיים ייגמרו מתישהו, יפסיקו למכור אותם, או שאם נגיד ייתנו ביטוחים רק ל3 שנים, שזו תקופה קצרה מדי, פשוט למזער את הסיכון של חברות הביטוח, וזה ייגמר. עכשיו, אז שואלים, אז למה לקנות עכשיו אם זה ייגמר? כי מי שביטוח סעודי, ברגע שרוכשים אותו, זה חוזה. ואת החוזה הזה חברת הביטוח לא יכולה להתנער ממנו, כי בן אדם קנה ביטוח סעודי לכל החיים. אוקיי, זה פן אחד. עכשיו אני אגע בנקודה השנייה שרלוונטית לילדים, ולתפיסתי הנקודה החשובה ביותר בנושא של הביטוח הסעודי. אנשים לא כל כך מדברים עליו, כי הם פשוט לא יודעים את העובדות. אני כתבתי את הספר כדי שאנשים ידעו את העובדות. ובביטוח סעודי יש מונח שנקרא ערכי סילוק. בביטוח סעודי, ערכי סילוק אומר, שבמידה ונכנסים לביטוח, אני אתן דוגמה, ילד בן 3 נכנס לביטוח, ההורה משלם 100 שקל. אגב, הפרמיה לביטוח הסעודי קבועה לכל החיים, היא לא משתנה עם הגיל, היא צמודה למדד, כמו שסכום הפיצוי צמוד למדד, אבל הפרמיה הבסיסית לא משתנה, בביטוח חיים זה כן משתנה, בביטוח מחלות קשות זה כן משתנה, בביטוח סעודי זה לא משתנה, זה קשור. זאת אומרת, יש לי עוד סיבה לעשות, להקדים ולעשות את זה, נכון, לא, לא להגיד, אוקיי, התינוק הוא רק בין 3 נכון. חודשים, מה לי עכשיו לחשוב על נכון. ביטוח סעודי, עדיף לי לבטח אותו מהיום, גם כי ייתכן שלא יהיה, נכון. גם כי עכשיו הפרמיה היא נמוכה, נכון. וגם כי הוא יתקבל בוודאות לביטוח. נכון. אז אם אנחנו מדברים על תינוק בין 3, שנכנס לביטוח סעודי, וההורים קונים לו 10,000 שקל. אגב, הסכום המקסימלי שניתן לקנות זה 20,000 שקל. אני הייתי מציע לקנות לילד 20,000 שקל, תכף אני אסביר למה. אז ילד בן 3 נכנס, קונה 10,000 שקל פיצוי חודשי, אוקיי, במקרה של סיעוד. אגב, למה אפשר לקבל ילד לביטוח סעודי מגיל 3? למה? יכולה לחשוב? עד 3 הוא סעודי. הוא צריך עזרה בעריכה, באכילה, וזהו סעודי. אז חברת הביטוח קבעו רף מסוים שזה מגיל 3, שמתחילים להיכנס לביטוח, אפשר להכניס לביטוח מגיל 3, זאת אומרת בעצם לפי הסבר הקודם מגיל 2.5, אוקיי, כי ילד בן 2.5 הוא כבר בן 3, אז זאת אומרת, אני מדבר על גרוסו מודו, כן, לא לתפוס אותי בשקל פה, שקל שם, כי אני יודע את הנתונים פחות או יותר בגדול, אם אנחנו מדברים על ילד בן 3, שקונים לו ביטוח סעודי לכל החיים של 10,000 שקל, משלמים בערך 100 שקל לחודש, ולאחר 30 שנה, זאת אומרת שהילד מגיע לגיל 33, הילד, הוא כבר לא יהיה ילד בגיל 33, אבל בגיל 33, יהיה ביטוח סעודי של בערך 5,000 שקל ללא תשלום נוסף. זאת אומרת, אתה קונה היום ביטוח סעודי לילד קטן בן 3, 2.5, משלם פרמיה קבועה עד גיל 33 ומבטיח ביטוח סעודי לכל החיים על סדר גודל של חצי ממה שקנית, ולכן אני אומר, אולי שווה לשקול לקנות לילד בן 3 ביטוח סעודי של 20,000 שקל. ואז יש לו 10,000 שקל לכל חיים, ללא תשלום נוסף. מעניין. אגב, לאחר 40 שנה, זה כבר 65%. זאת אומרת, הוא מגיע לגיל 42, 43, יש לו כבר ביטוח סעודי, שאם קנית 20,000 שקל, של 13,000 שקל לכל החיים, לא צריך יותר מזה. מעולה. כן. עוד שאלות יש לנו? לא, יש לנו רק חוות דעת וכל מיני פידבקים, שזה... תודה על המידע, ממש מעניין, מאוד מעניין.
טוב, זה תחום שדי ברור לנו. אני אגיד על משהו אחד, שהוא באמת חשוב, כי אנחנו מגיעים אלינו למשרד אנשים, ואומרים, אגב, אני אתייחס אחרי זה גם לנושא של הבדיקת ביטוחים, למה אנחנו שומעים כל כך הרבה לביטוח? כן. אני עוד לא פגשתי מישהו שמגיע אלינו למשרד ואומר, תשמע, אני משלם ממש מעט לביטוח, בוא תעזור לי. כן? אז יש כל הזמן את התחושה הזאת, משלמים הרבה, ואני תמיד אומר, התשלום גבוה תמיד לפני תאונה, או תמיד לפני מחלה, או תמיד לפני שקורה משהו. אף אחד לא יגיד, אוי ואבוי, כמה שילמתי, כמה הרבה שילמתי, אחרי שקרה משהו. כן? אנחנו עושים פיתוח, לבטח את עצמנו, לא שואלים את השאלות האלה לגבי רכב. זה אחד הדברים המדהימים. זאת אומרת, בן אדם... זה חובה. ברור, בן אדם... זה לא היה חובה, ביטוח רכב לא היה חובה, המדינה הפכה את זה לחובה, כי היא הבינה שאנשים לא מבינים שהם צריכים לבטח את עצמם. נכון, הפוליסת חובה היא חובה, אבל הפוליסת המקיפה... היא לא חובה. היא לא חובה, אבל אנשים לא יוצאים מהבית עם רכב בלי פוליסת מקיף. ברכב. כי הרכב זה חשוב, זה רכב. אבל לפי דעתי הגוף יותר חשוב. ופוליסת בריאות היא פוליסת מקיפה לגוף. ככה צריך להתייחס לזה. אז נכון. זה אגב, בגילאים צעירים, ככל כמו שאמרתי, סדר גודל של 50-60 שקל לפוליסת בריאות מקיפה. אני חושב שזאת עסקה שלא כדאי בכלל להערר בפעמיים. בוודאי שכדאי לעשות את זה ויפה שעה אחת קודם. ואני אומר שאני פשוט נתקל גם במקרים שבהם הסיפור הזה פוספס. אי אפשר לחזור אחורה, אי אפשר... אני כבר קיבלתי איזה טלפון מאיזה אימא שפתאום שהתקשרה, היינו בדיונים, אבל אבא נסע לחול, חזר, כאילו לא הצלחנו לסגור את הסיפור הזה. ומה לעשות? קרה משהו. אז היא אומרת, מהר, תעשה את... אני לא יכול לעשות את זה רטרואקטיבי. ברגע שנתגלה משהו בריאותי, חייבים להציר על זה. יש הצהרת בריאות וחייבים להציר על זה. אז מקבלים, ורצוי מאוד להתקבל לביטוח, שהדף חלק. זאת אומרת שהילד בריא והכל בסדר ושום דבר עדיין לא קרה. ואם קורה משהו שחברת הביטוח תחסה את זה, כפי שכתוב בפוליס. נדע. עכשיו אני אתייחס לשאלה שלך בקשר לבדיקת ביטוחים. כל הנושא הזה של בדיקת ביטוחים נובע מחוסר מודעות, חוסר תשומת לב, והייתי אומר גם בגלל החיים המוטרפים האלה שאנחנו חיים, גם חוסר זמן לבדוק את הדברים עד הסוף. כי לפעמים מגיעים אליי אנשים, ואני מסתכל, חבר'ה אינטליגנטים, אני לא מדבר על אנשים שלא יודעים קרוא וכתוב, כן? ואומר לי, ומגיע אליהם קלסר, ואומר, תראה, תד, אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל בוא תבדוק לי את הדבר הזה. אני רואה שיש לו 18 פוליסות של תאונות אישיות. 18 פוליסות של תאונות אישיות. לא אחת, לא שתיים, לא שתיים. אמרתי, תגידי, איך מכון אינטליגנטי כמוך? הוא עושה 18 פוליסות. ולמה אתה חושב? פשוט אומר כן, לכל מי שמציע לו. אז הוא אומר, תשמע, אתה יודע, אני באמצע הזה, ומתקשר אליי עם ביטוח ישיר, כי הרכב שלי בביטוח ישיר, והוא אומר לי, זה 36 שקל, אז מה בשביל 36 שקל? אני אומר, טוב, תעשה. הוא אומר, אתה לא צריך לעשות שום דבר. רק אומר להם כן. יש לנו כבר את הפרטי האשראי, יש לנו את הכל, רק תגיד כן. כי הכל מוקלט הרי. אז הם עובדים בהקלטות. כן. אז הוא אומר, אחרי זה הוא מתקשר אליו, ואומר לו, תשמע, אתה כבר לקוח שלנו. יש לנו כבר את כל הפרטים שלך. אתה יודע, לקנות 100,000 שקל ביטוח מחלות קשות, יעלה לך 9 שקלים. כן? אז הוא אומר, מה בשביל 9 שקלים אני אעשה את זה? אז הוא אומר, אז למה 100,000 שקל? אתה יכול 200,000 שקל. וככה זה הולך וצומח. כאן עולד המשפט אין סוף לביטוחים. אין סוף לביטוחים וצומח וצומח, ואנשים אין להם מושג. עכשיו, יש ביטוחים. שבהם אני אומר, יש לך שני ביטוחים, מאותו סוג בשתי חברות ביטוח בסדר. נגיד, ביטוח מחלות קשות, עשית בחברה א' 200,000 שקל, בחברה ב' 200,000 שקל, חס וחלילה יקרה מקרה, תקבל 400,000 שקל. אוקיי? אבל ביטוח עובדה כושר עבודה למשל, נגיד, בן אדם מרוויח 10,000 שקל, עשה בחברה א' 10,000, וב' 10,000. הוא יקבל פעמיים. אם קורה משהו, הוא יקבל מחברה א' 5,000, מחברה ב' 5,000. וכל הכסף, רוב הכסף שהוא שלם, הלך לתמיון, על ההפרש. כן. למה? אנשים פשוט לא יודעים, ולא בודקים. אז איפה בודקים? Okay. איך יודעים? אנחנו נבוא לסוכן? עכשיו, יש אתר שנקרא הר הביטוח. כל מה שצריך זה רק תעודת זהות. רק תעודת זהות, את הצילום של תעודת זהות. אנחנו מקבלים כמעט כל יום, כאילו, צילומים של תעודת זהות. היום לא שואלים אותך מה, נגיד בן אדם מתקשר אומר, אני רוצה
לבדוק את הביטוחים, אני לא שואל אותו מה שלומך, מה זה, מה אתה עושה, אני אומר, תשמע תעודת זהות, סימן של תעודת זהות, וכל מה שאנחנו צריכים זה לא את התמונה של הבן אדם, מה שאנחנו צריכים, את תאריך ההנפקה של תעודת הזהות, כי זה בעצם הקוד שמשרד האוצר משתמש כדי לזהות שזה הבן אדם, ואז אנחנו מקבלים פלט של כל הביטוחים. וזה, ראה איזה פלא, אנשים פשוט מתפלאים. אנשים, אלה לא יודעים שעשו את הביטוחים, הם יודעים שהם משלמים הרבה, אבל לא יודעים בדיוק על מה, ואיך. אז בהחלט שווה לבדוק. אוקיי, נהדר, יש לנו עוד מה להוסיף לאנשים פה? כי אני לא רואה עוד שאלות, אז נראה לי שכנראה הכל... אני מאחל שנת סגסוג, בריאות ו... שלא נזדקק, באמת, אני תמיד מאחל ללקוחות שלי שכל מה שאני אומר לכם, וכל מה שאני מטיף לכם, תעשו ביטוחים, תעשו ביטוחים, יישאר בגדר התיאוריה בלבד. זה מה שאני מאחל גם לכם. בהחלט, גם אני מצטרפת לאיחול הזה, מצטרפת לאחל לכולכם שנה טובה, אבל אם יש משהו שלמדנו, אני חושבת אם לסכם את זה, זה שיש דברים מסוימים שחלון ההזדמנויות הוא קטן, קצר, ושגם שווה להקות לפעמים בברזל בעודו חם, כן. נצל את ההזדמנות ברגע מסוים כי היא לא תחזור אחר כך. זה בהחלט גם חלק מהמושג הזה שנקרא אחריות הורית, מכיוון שאנחנו בתור הורים בעצם אחראים על כל המשפחה, ואני חושבת שגם כל הנושא הזה של ביטוחי בריאות הוא מתעורר, אנשים מתחילים בכלל לחשוב על הכיוון רק, נכון? רק כאשר נולד ילד. תראי, הדבר הנורא ביותר שיכול לקרות, באמת, זה כאילו, את יודעת, אני כל כך נזהר מהקטע הזה של להגיד לאנשים, אמרתי לכם, או... תארי לך מצב שנולד ילד, ובסך הכל הוא בריא, והכל בסדר, וההורים שמחים, וכל המשפחה מאושרת והכל, ואיפשהו הנושא של הביטוחים נדחק החוצה, ואחרי זה שנה מתגלה איזה משהו, היה לי איזה מקרה כזה לצערי, מתגלה איזה משהו, ופתאום מסתבר שצריך, הילדה במקרה הזה, צריכה תרופה של סדר גודל של 20,000 שקל לחודש. זה נקרא תרופת יתום, אלה תרופות יקרות, 20,000 שקל לחודש. עכשיו, אלה לא היו אנשים עניים, ולא היו אנשים שהפרוטה לא מצויה בכיסם, אבל להביא 20,000 שקל לחודש, וזה 20,000 שקל נטו לחודש, צריך להביא את זה כל חודש, אחרת מצבה של אותה ילדה יורע. וכולה היו צריכים רק לחתום על הטפסים, על טופס קטן, ולשלם משהו כמו 60 שקל לחודש, וזהו. אז לא כדאי להגיע לדבר הזה, זאת אומרת, צריך לגדר את הסיכון הזה, וכדי לגדר את הסיכון הזה מבעוד מועד. אם המסר הזה אנחנו יוצאים מהשיחה הזאת, עשינו את שלנו. אז קודם כל תודה רבה לך. Welcome. על ההשתתפות ועל הרצון. חברים וחברות, שיהיה לכם ולכולכם שנה טובה. שמחנו לארח אתכם שוב בסלון של טבורית, מוזמנים לכתוב לנו עוד ועוד נושאים, עוד ועוד דברים שמעניינים אתכם. אם יש שאלות, אנחנו נדאג שתד יענה בימים הקרובים. הסרטון יופיע כמובן בדף הפייסבוק של טבורית. תודה רבה לכם, והמשך יום מקסים. בשנה טובה. שנה טובה.